הגעתי למצפה רמון לפני כ-15 שנים. לפני עשור הקמתי את פאב הברך. הברך התחילה בתור פאב מקומי קטן באזור תעשייה חצי נטוש, וצמחה וגדלה להיות הלב הפועם של סצנת התרבות והבילוי המקומית. זה פשוט מדהים שביישוב הכי מרוחק בארץ, יש פה בית ספר למחול, למוזיקה, לקרקס, לתיאטרון. אני חושב שהתרבות במצפה רמון לא הייתה כמו שהיא בלי הברך. אוריה זיהה את הפוטנציאל הזה ואת הצורך במרכז תרבות שהוא אלטרנטיבה. בעשור האחרון ערכנו פה מאות אירועי תרבות, הופעות, מסיבות, תערוכות, תקראות שירה, פרפורמנס, כל תוכן תרבותי שאפשר לדמיין, ערכנו פה בברך. ויותר מזה יצרנו פה מקום לחיבור ומפגש בתוך הקהילה. מבחינתי הברך זה הבית הראשון שלי במצפה. האנשים הראשונים שהכרתי במצפה רמון, שהפכו להיות חברים, היו על הבר בברך. אומרים על הרבה מקומות שהם בית, אבל אני חושבת שהרחם והברך הם בית לפני שקראו להם ככה. כל פעם שאני מגיע לברך, לא משנה מה קורה פה, אני נזכר שיש טוב בעולם ושיש לו מקום, ושאפשר לעשות אותו בדרך המיוחדת שלך. היום אנחנו חלק משמעותי בסיפור החדש של מצפה רמון. מה שנולד בתור פאב קטן מבקש לצמוח, לגדול ולקבל הכרה רשמית כמוסד תרבות. כאן נולד החזון של הרחם. אז מה זה הרחם? הרחם היא מרכז תרבות ללא מטרות רווח. היא תפעל כחלל לאירועים אלטרנטיביים ותארח 150 הופעות בשנה, פסטיבלים, תוכניות רזידנסי, שיתופי פעולה חדשניים, תערוכות ומיזמים נוספים. ברגע שהמלחמה פרצה, הרחם, אפילו שהיינו באמצע עבודות הקמה, הוא פשוט נפתח ואפשר המון דברים. הגיעו למצפה רמון אלפי מפונים. ערכנו פה הופעות הפוגה, סדנאות לילדים, ארוחות ערב. מעגלי שיח. מה שקרה פה הבהיר לי יותר מתמיד כמה אומנות ותרבות הם כלים חשובים להשפעה ושינוי בעולם. אני חושבת שאומנות היא התרפיה, היא הריפוי. יש בו משהו מאוד מאוד אמיץ, שאף פעם לא נשאר באותה פרדיגמה. כל הזמן ממשיך, כל הזמן נותן עוד השראה לעוד אנשים, לעוד מקום להיות. זה מעורר בך את הדברים הטובים האלה, שאתה אומר כאילו, וואי, איך אני יכול ליצור מרחב כזה, להשפיע בדרך שבה אני רואה לנכון בעולם? כי פשוט מרגיש לך שמישהו פה רוצה לעשות את זה לעולם, זה כאילו מתנה, לי זה מרגיש כמו מתנה. אני מזמין אתכם להיות שותפים בחזון הזה. בכסף שנגייס, נביא את הרחם לרמה הגבוהה ביותר מבחינה מקצועית. נרכוש מערכת סאונד איכותית, תאורה, נטפל אקוסטית בחלל, ונייצר תשתית לפעילות במקום. בעזרתכם, הרחם תצמח להיות המקום שאנחנו חולמים עליו. מרכז תרבות משפיע בלב המדבר.